ממש לא ידעתי לשחות חתירה, אפילו התביישתי, כל הנושא הנשימה לא הסתדר לי, הרגשתי מגושמת מאוד, אז פשוט כשהייתי נכנסת לשחות הייתי שוחה רק חזה, ולא ניסיתי אפילו, זה לא הסתדר לי, לא, ממש לא ידעתי. אני שוחה חתירה לפחות פעמיים בשבוע, קודם כל זה פשוט הכניס אותי, אני עובדת בקאנטרי וסוף סוף אני נכנסת שם לבריכה, אין פעם אחת שאני שם ואני לא נכנסת לשחות חתירה. אני לא מאלה שסופרות בריכות, כי אני יותר אוהבת ליהנות מזה, אבל אני מסתכלת על השעון ואני מקפידה לשחות את המינימום חצי שעה 40 דקות, לפעמים גם שעה. אני אומרת לו, זה הצוות הכי טוב, הם לא יעזבו אותה עד שאתה תצליח. הם מקפידים מאוד. אני הרגשתי שפשוט היינו קבוצה קטנה, אבל הרגשתי שכל הזמן המדריך רואה אותי, הוא שולח לי סרטון, הוא מסביר לי, הוא נותן לי משוב, וממש הרגשתי שאני בידיים טובות. הרגשתי שאני הולכת להצליח, שאני הולכת להכניס שחיית חתירה לחיים שלי. זה מה שקרה.